מצד שני, יופי של גול, ואמרת את זה נכון, הסיומת של שחקני הפינה בינתיים של חולון, זה לא דופי. נסגור את נושא האולם הזה בפעם האחרונה. אם כבר אולם שהוא הבית של קבוצת הכדוריד, אז בואו אתכם מסימוני כדורסל. אולם כדוריד נקוד. אובינה. אובינה עושה כמו שצריך, מושך את המגן שלו, מצליח להגיע למצב.